עבודה טובה מאוד. אלא לא לזוז בכלל, כמו שאת חסר. אוי, מוני, מה? תסתכל, כל הקהל הגיע, צריך להתחיל. וואו, נכון. אתה זוכר לאן הגענו? כן, אנחנו בהצגה, נכון. תספר מה ההצגה? כן, בטח. זה הצגה על חיות, נסיכות, מלכות, נסיכות, חיות ומוני. זה לא הצגה כל הדברים האלה. לא? לא. זה הצגה על מפלצת. מפלצת? אוי, לא! כן, אבל מוני, מה? זה קצת הכל הצגה, כבר רגיל לראות הצגות. נכון. אתה יכול לראות בי לפחד. כן, נכון. אז עכשיו תגיד את מה שאתה אומר, תראה שאתה חלק. מסך. גבירותיי ורבותיי, קבלו את התסריט המפחיד ביותר מכאן ועד נורווגיה. קבלו את המציאות המאיים ביותר שהייתם ראיתם. טיבן האיום. ועכשיו, טיבן האיום ישאל את השאלה הכי מפחידה שאי פעם בניכם. מה זה? מיסטר איוון, חושדים, אתה שואל ככה. אני אספר לך. כן, אני יודע. איוון, אל תבכה כל כך. למה? כי... לא יכול לשאול. רוצה לראות אותי שואל?
לך.